שלום, אני אלדד שמח מדוקטור פיקס, תקן זאת בעצמך. בסרטון הזה אני רוצה להראות לכם איך אפשר להעביר צנרת של ניקוז שאמורה לנקז את המים מהגג לאיזשהו פתח ניקוז כדי שלא יצטבר פה על כל הרצפה. אנחנו בעצם רוצים להעביר מפה, פה איזשהו צינור ישן שאנחנו פירקנו אותו, אנחנו רוצים להעביר את הצנרת מפה, ככה לאורך הקיר, ואז לרדת פה על הרצפה, ללכת כאן לאורך המחסן, ולהיכנס שם לתוך נקודת הניקוז שכבר צינור לך מתחבר אליה. כמה דגשים. קודם כל אנחנו משתמשים פה, אנחנו רוצים לרדת מצינור בקוטר 7.5 סנטימטר לצינור בקוטר 4 סנטימטר, כי חבל לנו על סתם חומר מיותר יקר אם אפשר חומר דק יותר, מה גם שאין פה איזושהי זרימה חזקה שזה לא יעמוד בה. ודבר שני, אנחנו רוצים לתת איזשהו שיפוע, זאת אומרת שפה זה לא יהיה צמוד לרצפה, אלא יהיה קצת גבוה כדי שיהיה שיפוע למים שיזרמו עד לשם. בואו נראה באיזה חלקים אנחנו בעצם נשתמש. ככה, קודם כל יש לנו חלק אחד שאנחנו נשתמש לו, שזה חלק שהוא מצר מקוטר 7.5 סנטימטר שהתלבש למעלה לקוטר 40 שיהיה בסוף. מאחר ואין מ-75 ל-40, יש מ-75 ל-50 ומ-50 ל-40. פשוט מה שאנחנו עושים, הוא בא כבר עם גומיה בפנים, אנחנו שמים פה טיפה סבון ולוחצים את זה בכוח ומכניסים אותו, הוא צריך להיכנס עד לפה בערך. זה דבר אחד. דבר שני, אנחנו משתמשים בכל מיני זוויות כאלה. למשל זאת זווית של 90 מעלות, כאשר פה, אם אני לוקח פה צינור לדוגמה, אני פותח את זה ואני מלביש את הגומי. מאוד חשוב להלביש את הגומי, יש לו כיוון מסוים. הגומי הוא בצורה קונית, אוקיי? יש קונוס לכיוון הזה. אני שם את האום, אני מלביש את הגומייה בצורה כזאת שהקונוס פונה לשם. הקונוס הזה יושב פה בדיוק על השיפוע התואם שיש, ועל ידי זה אני שם אותו ככה, הוא נכנס עד הסוף, עד לנקודה שפה, ואז את זה אני פשוט מהדק וסוגר את זה ככה עד הסוף, הגומי מתהדק בפנים ובעצם אני מקבל ככה אטימה מושלמת. אנחנו הולכים לחבר עכשיו כמה מחברים. זה המחבר שבעצם 175 ל-50 מילימטר. אני קצת שמתי פה סבון, סתם סבון נוזלי כלשהו, ונשים גם פה סבון בפנים בחלק הזה. ממש טיפה, לא צריך מי יודע מה, זה פשוט מאפשר לצינור להיכנס אחד בתוך השני, מה שנקרא זכר בתוך הנקבה, בצורה קלה יותר. אז אני שם אחד פה בפנים, פשוט נותן לו לחיצה, וזה יושב בפנים, ואת השני גם הוא נכנס. עכשיו מה שנשאר זה מפה לחבר צינור למטה עד הסוף. אוקיי, אנחנו רוצים לחתוך חתיכה של צינור כזה. סימנו, אנחנו לוקחים מסור נגרים פשוט, הנגרים קוראים לו מסור גב בגלל החלק הזה שלו. פשוט לוקחים לפי הסימון ומתחילים לנסר בעדינות. אני אישית עושה את התוואי של כל החיתוך לפני שאני מתחיל להיכנס עמוק יותר. אוקיי, יש לי פה סימון של כל החיתוך, אני לאט לאט מתחיל להיכנס עמוק יותר, ובשלב הזה כבר אפשר לחתוך עד הסוף. פשוט בשיטה הזאת יש קצת פחות גרדים, ואנחנו תכף נראה מים, מאשר בשיטה אחרת. הגרדים זה אלה שמסביב שנשארו. עכשיו חשוב מאוד את הגרדים האלה להוריד. למה? כי ברגע שעוברים פה מים, ואם יש פה קצת לכלוך או משהו, הוא נתפס בגרדים האלה, מכיוון שזה לא חלק, והוא יוצר לנו הרבה בעיות. איך אנחנו מורידים את זה? או בעזרת סכין יפני, או בעזרת איזשהו סכין אפילו אחר, או פשוט עם החלק הזה של המסור, אנחנו פשוט עושים תנועה כזאת, בכוח,
ובעצם גירדנו את כל הגרדים, ויש לנו פה קטע חלק מאוד מסביב, זה חשוב מאוד. אני אעשה גם פה קצת מבחוץ, למרות שמבחוץ זה פחות קריטי כי זה לא בא במגע עם המים. אוקיי, ועכשיו אני רוצה את החלק הזה להשחיל לתוך החלק התואם שלו. אני אקח קצת סבון שזה יחליק יותר בקלות. ונחבר אותו. החלק הזה אמור להיכנס פה, שמנו סבון, פשוט שמים אותו במקום, יש כבר את הגומייה בפנים ונותנים דחיפה, הופ, שמענו, וזה בעצם נכנס בפנים. מה שנשאר לנו עכשיו זה לקחת את החלק הזה, לפי המידה שכבר גם כן סימנו אותה, אנחנו נחתוך אותו, נחבר אותו לפה, ואז יישאר לנו לקבע את זה לקיר. עכשיו בואו נראה איך אנחנו מחברים את הצינור לזווית. אז זה היה מורכב פה, פירקנו אותו, אנחנו מלבישים אותו על הצינור, לוקחים את הגומייה שוב, מקפידים על הכיוונים, על החלק הקוני של הגומייה פונה לכיוון המחבר, נלביש את הגומייה, ואני מלביש את זה פה בפנים, מושך את הגומייה למקום שלה, נעדה קצת וסוגר. ועכשיו נחבר גם את הצד השני. שם את זה פה, מלביש את הגומייה. ומה שנשאר לנו עכשיו זה לחבר פה שאלה אחת, שזה מין טבעת כזאת, כמו אומגה כזאת, שהמטרה שלה זה להחזיק את זה לקיר שלא יזוז, לחבר עוד שאלה אחת פה, ובעצם בזה כמעט גמרנו. הדבר היחיד שנשאר זה קצת להרים את זה פה, לתת לו איזשהו שיפוע שיאפשר למים לזרום. אנחנו נשים פה איזושהי לבנה, הוא פשוט יונח עליה, אנחנו נמצא לבנה, נשים אותה פה, הוא יונח עליה בצורה הכי פשוטה, ויהיה שיפוע למים להגיע עד הסוף. אוקיי, אנחנו רוצים לעשות חור אחד פה, חור אחד פה, כדי לחבר את השאלה למקום שלה. נתחיל לקדוח, קצת רעש לא נורא. קדחנו חורים, אנחנו תוקעים דיבלים. דיבל אחד. דיבל שני. אני אישית שם קצת סבון על הברגים, הם פשוט נכנסים ככה יותר בקלות. בורג אחד, עוד טיפה סבון, בורג שני, בודקים שזה חזק, זה לא זז לשום מקום. את זה סיימנו. אנחנו נעשה עוד שאלה אחת פה בחורים שכבר סימנו, ונדאג שם להגבהה, ובזה בעצם סיימנו. חיברנו שאלה עליונה, חיברנו שאלה תחתונה, יצרנו פה שיפוע, יצרנו פה איזושהי הגבהה קטנה כדי לשמר את השיפוע פחות או יותר באותה זווית. הצינור ממשיך ללכת עד לכאן, כאן הוא נכנס לתוך פתח הניקוז, ובעצם פה מסתיים כל הסיפור של הצינור הזה. אני אלדד שמח מדוקטור פיקס, תקן זאת בעצמך. בסרטון הזה הראיתי לכם איך אפשר לעשות צנרת ניקוז מפלסטיק
עם כל המחברים, עם כל החיבורים, החיתוכים, כל הפטנטים האפשריים שיש. לא משהו אולי שעושים ביום יום, אבל בהחלט אפשרי עם קצת רצון וקצת ידע, שכבר יש לכם אותו. אם תרצו עוד ידע נוסף, עוד דברים נוספים, איך עושים כל דבר בבית, איך מתקנים ואיך מתקינים, היכנסו לאתר שלי והרשמו לסדנאות שלי. תגיעו לסדנאות שלי ואני אלמד אתכם איך עושים את כל הדברים האלה. אז להתראות בסדנאות.